עם עוד אחד מבעלי העסקים שכן פותח, לא פותח, בואו ננסה להבין. חיים גולדיץ', חוזרים אליכם. בוקר טוב אלכסנדרה, שוב אצלנו בירושלים, יש איתנו נמצא שימון סבג, בעל קיוסק שפתוח פה מעל 60 שנה, ראה את הכל כבר בירושלים, אינתיפאדות, סגרים, פיגועים, גלי טרור. שימון, בוקר טוב. בוקר טוב, מה שלומך? בסדר, תספר לנו עכשיו, הבוקר הזה, שאתה יודע שאנחנו נכנסים לגל השני, סגר עוד הפעם, אנחנו רואים שחלק מהקיוסקים החליטו לפתוח, אתה אישית סגרת, לא פתחת הבוקר את הקיוסק. אני אישית לא פתחתי את הקיוסק, כי אני מפחד על החיים שלי, אני מפחד על הבריאות שלי. אבל מה שראיתי אתמול, זה מקומם, זה מרגיז, זה מה זה עצבים מביא לי בכל הגוף. מה ראית אתמול? תספר לנו. ראיתי אתמול חבורה של בחורים צעירים, שמפגינה ליד הבית של ראש הממשלה, בקצינים הכי בכירים במשטרת ישראל, עומדים סביבם ולא עוקפים את החוק. ואני, שנפלה לי מסכה מהפנים פעם אחת, שמו לי דוח של 500 שקל. איפה פה, מה? לי אישית זה נראה אכיפה בררנית יותר מדי ממה שקורה פה בזמן האחרון. 2,000-3,000 איש, אחד על השני, בלי חולצות, שריקות, צעקות, אלימות, דחיפות. מה זה, לא קורונה? איפה בית משפט עליון שייתן את הדעת על זה? אבל לא, אני מותר להם לעשות הכל בשם הדמוקרטיה, ואנחנו שנפלה לנו מסכה מהפנים לשתי שניות קיבלנו דוח. אז זה איפה ואיפה. שימון, אתה למה החלטת לא לפתוח את החנות? אתה נשמע להנחיות, אני רואה שבעלי עסקים אחרים כן החליטו לפתוח, והם מתעלמים ואומרים שהם לא מבינים את הסיבה. אני גם לא מבין את הסיבה, אבל אני מפחד על החיים שלי. אני לא שוכח, לפני כמה זמן היו 1,000 הרוגים באיטליה, 1,000 הרוגים בספרד, 1,000 הרוגים, וכל יום 1,000 הרוגים, לא כל שבוע או חודש. כל יום 1,000 הרוגים במדינה אחרת, אני מפחד שזה יגיע לפה. אז למה השכנים שלך פותחים? לא מבינים את הסיכון הזה? מה יעשו המסכנים האלה? יש להם שכירות של 30,000 ו-40,000 שקל בחודש. מה יעשו המסכנים האלה? מה יעשו? אם לא בעל הבית יוציא אותם, אז הממשלה תוציא אותם, אז המדינה תוציא אותם. אם לא, מאיפה יביאו כסף, אנשים? לדעתך, אנשים יפרו את הסגר, ביומיים הבאים אנחנו נראה פה את כולם פותחים. כבר הפרו אותו, אתמול בלילה הפרו אותו בצורה הכי קיצונית שיש, בצורה ממש מגעילה הפרו אותו, וכל הכניסה לעיר הייתה מה זה פקוקה, אנשים, אני גר פה בעיר, אני רואה מה הולך בעיר. חוץ מהם לא היה פה אף אחד. בעלי עסקים אבל יגררו לזה, הם גם יגידו, הם יתלו את זה בהפגנות, כמו שאתה אומר, ולא יפתחו ולא ישימו על הנהלים? סיבה טובה, זה איפה ואיפה, למה הם כן ואנחנו לא? למה הם כן ואלה לא? למה? אתה חושב שהמשמעת האזרחית, בסוף אנשים, אנחנו, כמו שאמרת, יש פה מחלה, יש פה חולים, כמות חולים מאוד גדולה, אנחנו לא רוצים להגיע לאיטליה, מה זה משנה מה אנשים אחרים עושים? אנחנו צריכים להיות אחראים לגבי עצמנו, לא? זה אינדיבידואל, זה כל אחד שומר על החיים שלו כמו שהוא מבין, כמו שהוא מכיר, כמו שהוא יודע. אבל מה שראיתי אתמול זה אבא ואימא של סיבה להדבקה. איך לא? אם הם לא ידבקו מפה, הם ידבקו. אין דבר כזה. ניהול המשבר. נתניהו, ראש הממשלה, מנהל את המשבר כמו שצריך? אני לדעתי, ראש הממשלה הזה הוא ראש ממשלה גאון. שים לב מה קרה פה בזמן האחרון, אנשים שכחו, אנשים לא שמו לב. 3 רמטכ"לים. שרי ביטחון, מי לא? יועץ משפטי, כל העולם נגדו, והוא הולך מביא לך סוכריה בדמות האמירויות. עזוב אותך, והוא הוכיח... המשבר עצמו מנוהל כמו שצריך, עזוב שנייה את איחוד האמירויות. המשבר מנוהל לדעתי בצורה שאפשר לשפר אותה, וצריך לשפר אותה, אבל לא... היינו מדינה כמעט הכי טובה בעולם, פתאום אנחנו רואים את עצמנו במצב כל כך קשה. אנחנו גם היום מדינה הכי טובה בעולם, ואתה מדבר עם אחד שטייל הרבה בעולם, ואני מסביר לך ואומר לך שהמדינה שלנו מנוהלת בצורה הכי טובה שיש, רק יש קבוצה של אנשים שמושכת לצד הלא נכון. אחלה, תודה רבה, שימון. אם כן, זה עוד כל בבוקר הזה כאן בירושלים. אנשים בירושלים, הסוחרים, חלקם זוהמים, כמו שראיתם, על המצב, על האכיפה הבררנית לטענתם, שבהפגנות אנשים מתקהלים ועושים מה שהם רוצים, ואצלם על מסכה הם מקבלים דוחות. זהו, בחזרה אליכם לאולפן. כן, תודה, חיים.